עוד סיבה לעזרה ראשונה. לפעמים החוט קופץ מהמסלול שלו. אתם רואים כאן את החריץ? לפעמים עם אוכל או עם צחצוח חזק, אז אתם יכולים להזיז את החוט מהמקום שלו ולהעביר אותו ומתחת ומעל הריבוע. עכשיו מה שזה עושה, זה מפעיל לחץ על השן הזאת, ואז השן, גם השן הזאת וגם השיניים הסמוכות פתאום כואבות ואתם לא מבינים למה. אם תסתכלו בתוך הגשר, אתם אולי תראו שהחוט הוא זז מהמקום. עכשיו, כדי לתקן את זה, אתם צריכים להחזיר פשוט את החוט לחריץ שלו. כדי לעשות את זה, אני מציע לכם אולי להשתמש בגוזר ציפורניים בסגנון כזה, אפשר לקנות אותם בסופר פארם, פשוט תופס, יש לו שפיץ יפה, אפשר לתפוס את החוט, right? ולמשוך אותו טיפה, שזה ייצא right, מתחת לכנפיים של הריבוע, ופשוט להחזיר אותו למסלול שלו. עכשיו, לא משנה שאין גומיה שמרזיק אותו במקום, העיקר שהחוט יחזור למסלול שלו, ואז זה לא יציק לכם, הלחץ ירד, והשן יפסיק לחרוב. במידה ויש לכם, ואתם יכולים, אז אפשר לשים על זה בחזרה גומיה. גם השארתי במרפאה, בחוץ למרפאה, בסרטון, אתם תמצאו, ואני אעשה הדמיה, עוד מעט איך לשים גומיה. בסדר? בהצלחה!